אם צריך לעזור לאבא שלו, יעזור לאבא שלו, ואם הוא צריך בפי יום אחד להפנות גב לחברים למען ההורים שלו, יפנה גב לחברים למען ההורים שלו, ולא יפנה גב להורים למען חבריו. זה לא. זה לא. הוא לא יפנה גב לאשתו בשביל חבר שלו, זה לא. הוא יפנה גב לחבר שלו בשביל אשתו, והוא יסביר לו יפה מאוד, שמה, אשתי פה בתמונה, סליחה, בזה זה נגמר. יש כאלה? איזה פדיחה, מה נתתי לו מילה? מי אמר את זה, אתם זוכרים? און בן פלט אומר לאשתו, בוא נתתי להם מילה, אני חייב ללכת איתם. תגיד לה, את הקוקות, רוצה להיכנס באדמה, מה נתת להם מילה? עוד מעט הם לא נמצאים פה. יש אנשים עושים, למי אתה נותן מילה? ממי אתה, בוא נעמי, כנסו באדמה. אלה אנשים שלא יהיה להם המשך. תלמד תורה, בן אדם. תלך לשיעורי תורה, תניח תפילין, תשמור טהרת משפחה, בן אדם תכניס לראש שלך, זה מוות. אנשים לא מבינים, זה מוות. לא צריכים למות כדי לברך בורא מיני מזונות, בן אדם. לא צריך למות בשביל להתפלל מנחה ערבית שחרית להניח תפילין, לא צריך. תורה אנשים באים בשבעה להתפלל, אתה רואה אותו שם את התפילין באוזן. הוא מסכן, הוא לא מת, ברמית ולא הניח את זה. אבא שלו מת, אז הוא פתאום לא זוכר מה עושים. התפילין שלו פה. אתה עושה לו ככה, הוא לא מבין מה אתה רוצה, אז הוא זז עם הכיסא. הוא לא יודע מה אתה רוצה. הוא לא יודע מה אתה רוצה בכלל, הוא לא מבין. מה זה תפילין? שמים, מה זה משנה? שם אותו באוזן שלו. תפילין של כאלה, אתה רואה אותו בין העיניים שלו, יושב מסכן, הוא לא רואה, הוא לא יודע, הוא אומר, כנראה שיש בזה עניין לפי הקבלה לא לראות שמתפללים. למה ככה? למה ככה, בן אדם? למה ככה? למה? כי התביישת מבני אדם עד היום, ועכשיו אתה תבוא לבית הכנסת ואין לך בושה הכי גדולה. אתה יודע איזה בושה אין לך? שאתה תראה כאחד שלא יודע מה זה יהדות. תתבייש לו לדעת איך מתפללים 18, תתבייש לו לדעת הלכות של נטילת ידיים, הלכות פשוטות. יש אנשים שומעים הלכה, מה? מה פתאום? מי אמר? מה פתאום? לא נראה לי, זה לא הגיוני. למה, אתה יש לך היגיון של הלכה? מה זה לא הגיוני? הרב, זה נכון מה שהוא אומר? ודאי. לא מאמין. תתחיל להאמין, הגיע הזמן. אם לא תלמד, לא תדע. אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד.